אפילו אפשר לשמרדת לגיהנום. ותראו רבותיי, הגיהנום זה לא פשוט כמו שחושבים. מי שהוא, אם היה רואה פעם אחת בחיים שלו את הגיהנום, היה חוזר בתשובה. וכמו שאתם יודעים כולכם את המעשה, אולי לא כולם, אתם זוכרים את המעשה, מה שסופרנו פעם. פנים חדשות, כן. כתוב בפנקס ירושלים, שבזמן בערך 150 שנה ויותר, אז היה עלייה גדולה מרוסיה, מפולניה, מאירופה, לארץ ישראל. אז התחיל היישוב של... לערבים נודע שכל אלה, היהודים הבאים, כולם עשירים. הם לא היו כל כך עשירים, אבל למעשה כסף היה שלמה. הם ידעו שבירושלים אין פרנסה. בחוץ לארץ היה להם בתים, מסחרים, חליות, משהו. מחו את הכל ואת הכל בכדי לחיות בירושלים. כל אחד לפי הדרגה שלו, מה היה לו מחר? למה בירושלים לא היה פרנסה ולא היה עבודה ולא היה שום דבר? ואלה שבאו בירושלים היו על תרת הקודש, ישבו ולמדו בתורה ועשו תיקונים, היו מעשים לילות קיימים על התורה והיו הולכים לכותל, היו צדיקים כולם. למה? כאן ירושלים עיר הקודש. חזור לערבים נודע הדבר הזה, שכל ספינה יהודית שנוסעת בים הם עשירים. אז התרכזו כולם, קבוצת שורדים כאלה בים, וכל ספינה שהייתה עוברת היו מתנפלים, היו שורדים את השלל מה שיש בנשק דרוך, נכנסו, מי שלא יגלה מה שיש לו יורו אותו על המקום, ישדיח אותו לתוך הים. פעם אחת באה עלייה גדולה צדיקים ברוסיה, עלייה גדולה. לערבים נודע שבאים עלייה גדולה כזו, תקף ומיד הם כבשו את הספינה, נכנסו לתוך הספינה בנשק דרוך והכריזו בקול, כל מי שיש לו רכוש יגלה, אם לא יהרגו אותו יזרקו אותו לתוך הים. בערבית זה היה, היהודים לא הבינו חצי מילה ערבית, אז באירופה לא שמעו אפילו את השפה הזו, לא מבינים. אז השורדים, שורדי הים, היה קבוצה גדולה של זה, הבינו שהם לא מבינים. מה הם עשו? הביאו את ראש השורדים, הוא היה יהודי, הוא היה ראש של כל הקבוצה, יהודי בריון כזה, גיבור גבוה וחסון, הוא ידע יידיש, הוא ידבר, יסביר להם שהם... מה הגיבור הזה? וואה, איזה קוזק שהיה, עלול. אמר להם, יש לכם עסק עם חיות, הם אין להם שום, הם רוצחים, עושים כל דבר, כדאי לכם לחיות בחיים, אתם רוצים, אז תמסרו ברצון את הכסף, ואם לא ירגו את כולכם, מה יהיה לכם? גם כן, היהודים לא ענה לו. על ידו עמד ראש הקבוצה. ראש הקבוצה של היהודים שנסע בענייה היה צדיק גדול. לא סתם צדיק, מהלו צדיקים היה, נסתר. ניגש אליו ואומר, אומר לו, אז היה השודד היהודי הגדול, אתה לא מבין, אתה רוצה שירגו את כולם? יתנו ברצון, הם לא ירגו את כולם. אמר הרב הזה לשודד היהודי, מה אתה מאיים עלינו? כשאני עלינו ארצה, בארץ ישראל אין פרנסה ואין שום דבר. כל אחד מאיתנו לפני שבאנו ארצה, לפני שנסענו לארץ, היה לנו רכוש, חנויות, הכל מכרנו. זה קביץ סכום שיכול לחיות 30 שנה, 40 שנה, 20 שנה, אבל כל הכסף שיש לנו בדי לחיות. אם אתה תיקח ממנו את הכסף, כמה יכולים? שבועיים ימותו, אתה רוצה להרוג אותנו? בבקשה, עלינו עצה מסירות נפש, נכפת לנו. השודד הזה
נכנס לדיבורים בליבו. ועל ידו עמד ראש הקבוצה של היהודים, הוא היה צדיק נסתר כזה, מעלו צדיקים. אמר, אתה לא מבין יידיש? אתה רוצה שכולם, הם אין חיות, אין להם שום דעת, ייתנו, ייתנו, הם לא ירגו את כולכם. אז הצדיק הזה אמר לשודד היהודי, הוא היה ראש הקבוצה, אביריון כזה. אמר לו, מה אתה מאיים עלינו? שניתן לך את הכסף, אם לא תרוג אותנו. אמר לו, שמנה, אנחנו הבאנו כל אחד, זה יכול להיות 30 שנה, 20 שנה, שם אין פרנסה, מה שהבאנו להיות, אם אתה תיקח מאיתנו, נמות כולנו, עלינו ארץ על מסירות נפש, תעשה מה שאתה רוצה, אכפת לנו. על ידו עמד ראש הקבוצה שהוא היה אחד מלאו צדיקים, אמר לו, כשאתה רוצה להרוג את כולם, תראה, זה אחיך, אתה יהודי גם כן, הם לא ארץ על מסירות נפש, אתה תיקח מהם. בקיצור, ראש השודדים הזה אמר לו, יש לי בקשה אחת אליך. הרב הנסתר הזה אמר לו, יש לי, אם תמלא לי בקשתי, אני מוכן להציל את כולכם. למה אני ראש השודדים, וכולם שומעים לפקודתי, ואני אביא אתכם את ירושלים. אבל אל תגיד לי, אני מבטיח לך תחזור בתשובה. אני עומד על ידיך, קרוב אליך, אני רוצה לראות על המקום שאני עושה תשובה. ואני לא אראה, אשליח את כולם את החיה. אמר לו, טוב, טוב. אמר, אז פעם, אל תעשה איתי קונצים. אני ראש השודד, בן אדם לא שווה את זה כלום, מי אתה אמר? אמר לו, טוב, מה עשה הרב? הוציא מטפחת אדומה כזאת מתוך הכיס שלו, והעביר על העיניים של השודד הזה. לא יותר. היהודי. למה הוא אומר לו, אני רוצה לעשות תשובה על המקום איפה שאני עומד נגדך, אם תעשה לי את הדבר הזה, אני... אבל לא תגיד להבטחות. הביא לו עם התחת על העיניים, נפל, להתעלף, שהוא קם, הצילו אותו, הגויים היו בחוץ, הוא אמר, הוא יסדר. הצילו אותו, התחיל לבכות חזק לרבי, ואמר, הוא עזיר אותו, הוא אמר להם תנאי אחד, אני רוצה לחזור איך אני חוזר בתשובה על המקום, על ידיך כעת. אבל כשיראה לו את הדבר הזה, נפל, רבי, אני לא רוצה לזוז ממך. והוא היה ראש הקבוצה, סידר עם השורדים, אתם תלכו ואני אלך איתם, ואני אביא לכם כל הרכוש שלכם. נו, תחת פקודתו, המפקד הראשי היה בריון גדול וזה. אז כתוב עליו בפנקס ירושלים, הרב נסע איתו. הוא היה בעל תשובה כזה, כל חצות לילה הלך לכותל. והיה צם כמה ימים, הוא היה גיבור, היה צם לפעמים כל השבוע, ממוצאי שבת עד שבת הבא. ובחיות, אז כתוב בפנקס ירושלים, מה הוא הראה לו? אביר לו מטפחת על העיניים, מה? כתוב שם שבאותו הרגע שאביר העיניים של המטפחת, הראה לו את הגהנום. לא צריך יותר. מי שיראה פעם אחת את הגנם בחיים שלו, אז הרשע הכי גדול חוזר בשבילו. לא זו גבורה, אבל הוא היה לו מזל כזה. הוא הציל את כל הענייה. כתוב, האש של גנים הוא פי 60 יותר גדול מהאש הכי חזק בעולם הזה. האש הכי חזק בעולם הזה זה האטום, צצה אטומית. אתה יכול לפוצץ את כל העולם בזה, ושם פי 60 יותר. אישה רעה זה נקרא גיהנום? זה מצילה אותה מגיהנום. אישה רעה. איתה, אישה רעה. זה עוד לא הגיהנום כמו שחושבים. אז כתוב ככה, השודד הזה, הלך עם הרב, הבטיח לו, הוא עם הערבים סידר, הוא נסע עד ירושלים. והרב החזיר אותו בתשובה שלמה, השתבח שמו, עד כדי כך כתוב עליו, שאני נותן תעניות כל השבוע, ממוצאי שבת עד שבת הבא. היה גיבור חיל כזה, שהיה לו כוח. וכל לילה היו הולך בחצות לילה, לכותל, עשה תיקונים. מה זה היה? הוא ראה רגע את הגנים, לא צריך יותר.
האש הכי קטן שם זה פי 60 יותר גדול מהאש הזה. ושם אם אחד נותן אפילו את האצבע שלו בקומקום מים חמים ורותחים, הוא יכול לבשל את האצבע שלו. וזה לא את האצבע, כל הגוף בתוך זה יושב משפוח. מה כתוב? עוברי בעמק הבכה מעיין ישיתו. מה פירוש? עוברים בעמק שבוכים. מה זה אומר בגמרא? הרשעים, הגהנם נקרא עמק הבכה. עושים מעיין מאוד כל יום מהצער שיש להם שם. מעיין דמעות כל יום הם בוכים. איזה טיפשים היו בעולם הזה, למה לא למדו תורה, למה לא הלכו בדרך התורה. כנגד זה, אז האש הכי גדול בעולם הזה שם פי 60 יותר. אותו הדבר הגן עדן, אם בן אדם אפילו הרשע הגדול ביותר, אם היו מראים לו או את הגהנום או את הגן עדן, לא היה אף חוטא פושע בעולם. אבל זה לא גבורה, כבר רואה את העונש, אני את הטוב. אמונה, מה זה פירוש אמונה? אני לא רואה את הדבר, אני מאמין.